לאן לברוח. סמטה חשוכה, בחורה, 4 פושעים בשכונה אפורה. אולי תשדד, אולי תאנס, מה שבטוח היא צריכה עכשיו נס. עד שפתאום מופיע בחור בברדס, 4 על 1 הם צוחקים, אך מיד זה נתפס. הראשון נופל, השני גם השלישי מיד נס. רביעי פתאום קולט, זהו איש הפנס. הוא מצליח לברוח בדיוק על פי התוכנית. אני עוקב אחריו עד שהוא נכנס למכונית. אני נכנס לבגאז', הטיפש לא שם לב שהוא מוביל אותי ישר למאורת האויב. כל האורות דולקים והגנבים בלילה מלחששים, עולם בלי אהבה, עיר ללא תקווה, אחד עומד לבד. הזיכרונות מציפים אותי, זה שוב נובמבר 2000, יום רביעי אחר הצהריים. אני משוחרר מהקולג' מוקדם לקראת משחק חשוב. אני שוב הקפטן של הנבחרת ואני שוב מרגיש חשוב. אני נוסע עם אורות גבוהים על כביש רטוב בדרך לאמא, להודות לה על הקציצות הנפלאות שהיא הכינה. מדענית שעובדת במעבדה גרעינית. אני עולה במעלית לקומה השישית, אני רואה דלת פרוצה. אמא, מה את עושה על הרצפה? זמני עבר בני, אך חשוב שתזכור, רק בחושך תמצא את האור. באותו הזמן, בקצה האפל ביותר של העיר, מכתיב יאגרו רשע את האוטוביוגרפיה שלו לפקיד זוטר במשרדי החושך. זה התחיל לפני 5 שנים במאורה פרטית, אימפוטנט ללא תכלית, מתוסכל מהחיים, ואשתי עזבה אותי וגם לקחה את הילדים. ואז התחלתי להתמכר לכדורים של ויאגרה, אבל כיום אני בלתי מנוצח. כל העיר לרגליי, המשטרה, העירייה, כולם מושחתים, שיחדתי את כולם. ואני זנתי שבנס, זנת. בוס, אבל מה שהוא לא יודע זה שסופו קרב. אחד מנתיניים מוביל אותו ישר אליי, ואני הוא האויב. כל האורות דולקים והגנבים בלילה מלחששים, עולם בלי אהבה, עיר ללא תקווה, אחד עומד לבד. הבגאז' נפתח, 20 כלים של רובים מכוונים עליי, אבל אני מוכרח לשמור על קור רוח. מה שבטוח שמישהו מצפה לי, נכנסתי למלכוד, אסור להאמין עכשיו שהכל אבוד. הם קשרו אותי לפלטה מוזרה ועגולה, אני יותר חסר אונים מתינוק בעגלה. שלום איש הפנס, יותר נכון טד. דוקטור ויאגרוס, אז מולך אני צריך להתמודד. המשחק שלך נגמר, כי בעוד 3 דקות התותח הזה ייקח ממך את כל הכוחות, ואז אף לא תושב אחד בעיר יוכל להימלט, וכל העולם לרגלי יתמודד. כל האורות דולקים והגנבים בלילה מלחששים, עולם בלי אהבה, עיר ללא תקווה, אחד עומד לבד. האם זהו סופו של איש הפנס? האם זהו סופה של האנושות כולה? האם זהו הסוף? האם? שום דבר לא בטוח, חוץ מדבר אחד, ההמשך יבוא.